טוב לך? לא. יפנית? בוא נעשה לאנגלית, כי להם יהיה קל להבין. אוקיי. אז ככה מוצאים פס ברכבת, בסאבווי, באוסקה, בימי שבת וראשון בזול. די פס, או שתי? כן. בצד ימין זה היה לסוף השבוע, ובצד שמאל זה היה רגיל. זה הרגיל, אתם רואים, זה עולה 820 ביום רגיל. והשני הוא לסוף השבוע, זה עולה 620 ין. למטה בוחרים את מספר הכרטיסים שרוצים ולוחצים למעלה והמשך. ואז הוא כותב את הטוטל כמה צריך לשלם, מכניסים פה למטה את השטרות, אבל קודם את המטבעות שצריך. אם אין מטבעות זה מוציא עודף, ואז מקבלים מפה את הכרטיסים. עכשיו פה נעשה ביטול וזהו, ככה זה עובד.